אוקיי, אז שלום לכולם, כאן וואג'י פיפה וברוכים הבאים לסרטון לפני האחרון של הרייטינגים בפיפה 17. אז יוציאו לנו עוד רשימה להיום, שזה בעצם ממקום עשירי למקום רביעי, ואז בעצם אנחנו נראה את השלוש הראשונים. אז ממקום 10 עד 4 יש לנו שם, לפי מה שאנחנו רואים, את זלאטן, יש לנו את בייל ויש לנו את סוארז. אז בואו נתחיל ישר מהמקום העשירי. אז במקום העשירי יש לנו את השוער הספרדי דוד דחיה ממנצ'סטר יונייטד. כמו שאתם יודעים, מנצ'סטר יונייטד מאוד התחזקה השנה, גם בפיפה וגם בעולם האמיתי. אז כמו שאתם רואים, רייטינג 90, אני לא האמנתי לזה בבטא, הוא היה 91, וכולם אמרו שזה לא אפשרי, שזה רק דירוגים של הבטא. וכמו שאתם רואים, גם קורטואה וגם דחיה באותו רייטינג כמעט שהם היו בבטא. אז דחיה 90 מ-86 עם 88 דייבינג, 90 רפלקסס, 85 פוזיישן. בקיצור, קלף מצוין. וכמובן אחד השוערים הכי טובים בפיפה 17. ובמקום התשיעי יש לנו עוד אחד מהחלוצים הכי טובים בעולם, עונה מצוינת הייתה לו בביירן בעונה הקודמת. מדירוג 87 לדירוג 90 הוא קיבל upgrade אחד ל-88 בשנה שעברה. גם סטטים מצוינים, פריסטאר סקילס אמנם, אבל זה לא כזה מפריע. 81 פייס, 85 דריבלינג, 87 שוטינג, 74 פאסינג ו-82 פיזיקל. ועכשיו במקום השמיני, דיברתי עליו בסרטון הראשון, והוא בעצם ג'רום בואטנג, הבלם המוכשר הזה גם מביירן מינכן, כמו שאמרתי, עוד קבוצה מאוד חזקה שתהיה בפיפה 17. 79 פייס, 68 דריבלינג, 90 דיפנדינג ו-85 פיזיקל. ועכשיו למקום השביעי, ולדעתי כולם ציפו לזה וכולם ידעו שזה כאילו יקרה. זלאטן ירד שנה שעברה ל-89 אחרי שהוא היה 90 בפיפה 15. בפיפה 16 הוא היה מדרג 89, ואחרי מעל 30 שערים שהוא כבש בליגה הצרפתית, פלוס כמה שערים שהוא כבר כבש בעונה הנוכחית שלו בליגה האנגלית, הוא קיבל upgrade בחזרה ל-90, אחד החלוצים הכי טובים במשחק כמובן. 72 פייס, 85 דריבלינג, 90 שוטינג, 81 פאסינג ו-86 פיזיקל, קלף פשוט מצוין, עם 4-star weak foot ו-4-star skill moves. לצערי לא 5, כי EA כנראה חושבים שלזלאטן לא מגיע, אבל בואו נעבור לשחקן הבא. אז במקום השישי יש לנו את גארט בייל. כולם ידעו שזה יקרה, כנ"ל על בייל. אחרי עונה מצוינת שלו, הוא התחיל את המשחק עם 87, לא קיבל שום upgrade במהלך השנה, ושנה הבאה הוא עולה ל-90, אני אישית חשבתי שהוא יעלה ל-89, אבל 90 זה לא כזה משנה, עם סטטים פשוט אכזרים, 94 פייס, 86 דריבלינג, 87 שוטינג, 84 פאסינג ו-76 פיזיקל, בנוסף ל-4-star skill moves. ועכשיו במקום החמישי יש לנו את מנואל נויר, דיברתי עליו גם בסרטון הראשון, השוער הכי טוב במשחק השנה. 89 דייבינג, 89 רפלקסס, 91 פוזיישן, 60 ספיד, מדורג 92 גם מביירן מינכן. ועכשיו לשחקן האחרון שלנו והחלוץ לדעתי הכי טוב בעולם, לואיס סוארז. איזה דירוג, 92, בפעם הראשונה אני חושב שפיפה מדרגים קלף חוץ מלג'נדס מעל 90. 82 פייס, 87 דריבלינג, 90 שוטינג, 79 פאסינג ו-79 פיזיקל, איזה קלף. 4, 4-star weak foot, 4-star skill moves, החלוץ הכי טוב במשחק לשנה הבאה. אז זה בעצם הייתה כל הרשימה, כנראה מחר EA יחשפו לנו את שלושת השחקנים הכי טובים במשחק, מן הסתם שזה יהיה מסי ורונלדו, ואני חושב שגם נאמר, כי נאמר עוד לא נכנס לאף אחת מהרשימות, יכול להיות שהוא יהיה 92, אבל אנחנו נראה מחר את הדבר הבאמת חשוב, שזה בעצם מסי ורונלדו. אז מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, אם נהנתם אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק ולהירשם לערוץ, ואני אראה אתכם בפעם הבאה.